חודש טוב, השיעור מתקיים בימי שני בבית כנסת נווה שלמה בנס ציונה. הערב זה שיעור שעוסק בענייני השבוע כמובן, אבל נקשור את זה לחנוכה, לפחות בהתחלת השיעור, ואת הקשר בין עשיו, שזה רומא, גלות עשיו, לבין היוונים שנמצאים בבית שני. אומנם יוון זה לא רומא, אבל הרעיון הוא אותו רעיון. אחד מהתפיסות הדתיות של היוונים, זה היה, הם אמרו לעם ישראל, כתבו לכם על קרן השור, אין לנו חלק באלוהי ישראל. שואלים איך? היוונים הרי הם היו האומה הכי מתורבתת והכי מתקדמת והכי אסתטית. אז למה קרן השור? השור נמצא בעורבה, נמצא שם בדיר. תכתבו לכם על מצבות זיכרון, למה על קרן השור? הרעיון הוא, אומרים היוונים לעם ישראל, תשמעו, אנחנו את ההיסטוריה מכירים, אנחנו נושא תרבות. אנחנו יודעים מה עשה יוסף במצרים לפני 1500 שנה. יוסף הוא שור. יוסף, בגלל שמה שהוא עשה, פרעו חזר בתשובה, וכל מצרים חזר בתשובה. אצלנו זה לא יעבוד. אז כתבו לכם על קרן השור, תכתבו על שור יוסף, אנחנו יודעים מי זה יוסף, לא יחזור לסיפור של יוסף. למה? כיוון שאנחנו טוענים, הפוך מכם. אתם אומרים שכשמישהו מכין כוס תה בשבת, הוא צריך לשים שהמים לא יהיו כלי ראשון, אלא כלי שני ושלישי, שלא יהיה בישול. לבורא עולם שלכם לא מעניין אותו איך אתה מכין את התה שלך. עם קפה לבן, בלי, עם חם, עם קר, לא מעניין אותו. הוא ברא את האדם, והאדם ממשיך. והוא יש לו מלאכים למעלה, אין לו זמן בשבילכם. כך אומרים היוונים. אז תעזבו, תתנתקו ממנו, אין לכם חלק באלוהי ישראל. עם ישראל טוענים בשום פנים ואופן. אם יש לי אלוהים למעלה שלא מעניין אותו איזה כוס תה אני מכין, אני לא צריך אותו. אנחנו טוענים שיש השגחה פרטית, והקדוש ברוך הוא אכפת לו מכל יהודי ויהודי וכל מה שהוא עושה. זה בגדול המאבק בין האור והחושך, בין עם ישראל לבין היוונים. כן? זה היה המאבק. היוונים לא הרסו בית המקדש, היוונים לא הרגו את עם ישראל. במהלך המלחמה הם מתו יהודים, אבל לא, זה לא היה רעיון להרוג יהודים. מכיוון שהם היו של תרבות. כי אנשי תרבות, הרעיון הוא, המחלוקת גם בתרבותית, כן? זה העניין. אז אנחנו בחנוכה חוגים את חג החנוכה להראות שאפילו אור קטן יכול לגרש המון חושך, כי אנחנו מאמינים שיש השגחה פרטית של בורא העולם. עשיו זה אותו רעיון. עשיו ויעקב, יעקב הוא איש שמחבר את הלמעלה ואת הלמטה, יש קשר, כמו אברהם אבינו, שמלכי צדק אומר לו, ברוך אברהם לאל עליון, קונה שמיים וארץ. אין הפרדה בין הלמעלה בין הלמטה. עשיו עושה בדיוק כמו היוונים, אותו דבר. הוא מתחבר לצד אחד, הצד הפיזי, הצד הגשמי, הצד הבריוני, הצד של הלוחם הרוצח, אבל לא אכפת לו מהצד השני, מהצד של החסד, של הרגישות, של יעקב. אין לו את זה. יעקב יש שני הדברים. אמרנו שאברהם הוא איש חסד, תכונת החסד, ויצחק הוא הגבורה, ויעקב הוא השילוב, הוא התפארת. זה חסד עם גבורה. עכשיו, ננתח את הדברים האלה ונראה איך הדברים האלה באים לידי ביטוי. גם בחג החנוכה וגם בפרשת השבוע ובכלל ביהדות. השילוב הזה של חסד, גבורה ותפארת, עשיו ויעקב. וזה יאיר לנו קצת, בחג החנוכה שהוא חג האור, את ההבנה שלנו מבחינת התפיסה היהודית. אז ככה, עשיו בפרשת השבוע, פרשת תולדות, כתוב ככה, ויצא הראשון אדמוני, כולו כאדרת שיער, ויקראו שמו עשיו. מי קרא? כל העולם. ראו אותו אדמוני, אדרת שיער, אמרו, זה עשיו. עשיו זה מלשון שיער כמובן, אבל הוא עשוי. הוא מושלם, הוא יצא גמור, מוכן לפעול בעולם הזה ככל העולה על דעתו. ויקראו שמו עשיו. לעומת זאת יעקב כתוב, ואחריכם יצא אחיו, לא מתואר איך הוא נראה. זה לא מעניין אותנו, כי יעקב התיאור החיצוני לא חשוב. וידו אוחזת בעקב עשיו, זה לא איך הוא נראה, זה מה הוא עושה. כי יעקב העשייה היא חשובה, ידו אוחזת בעקב עשיו, וכמו שהוא יעקב. יעקב זה יוד, זה התחלה של יד, ועקב, אוחז בעקב. וגם זה רעיון מה זה העקב ומה זה הידיים. אתם רואים את זה מהעקדה, גם נשלב שני הדברים, אבל זה מה שהתורה אומרת. זאת אומרת שעשיו, היה נראה וכולם קראו לו, אצל יעקב היקרא שמו יעקב, מי קרא? חלוקת, האם אבא שלו, האם הקדוש ברוך הוא, אבל לא כולם קראו לו, כי יעקב השתה, אף אחד לא ראה אותו,
הוא היה לומד תורה כל הזמן. אז הם ויקראו, הוא לא היה מוכר, הוא לא היה ידוע. אגב, בפרשה הבאה כתוב ויצא יעקב בן שבע אל חרנה, שיאמר בשם המדרש, יציאת צדיק מהעיר עושה רושם. יצא צדיק מהעיר פנה זיווה, פנה הודה, פנה הדרה. וכשאברהם יצא לא פנה זיווה, פנה הדרה. כשיצחק ירד לגרר, לא פנה, כן, זה נכון. אבל כשאברהם יצא, כל העיתונים כתבו את זה, באינטרנט, באינסטגרם, מי לא שמע על אברהם אבינו? אבא מגויים. יצחק גם כן, אבימלך, יעקב אחד לא שמע עליו, גם כשהוא יצא אחד לא שמע עליו. אבל מה הרגישו? הרגישו שהעולם משתנה, האקלים משתנה. כך יודעים שיעקב יצא. הגשם פחות, ואין ברכה, ואין פרנסה, זה יעקב. אז יעקב השתמש באוהלים, הכל נמצא במידת הצניעות והחסד, זה יעקב אבינו. זה לגבי חלק ראשון. אצל עשיו מתארים איך הוא נראה, חיצונית, כן? תורה מתארת איך הוא נראה. עכשיו ככה, אומרת הגמרא, המדרש בראשית רבה, אלה תולדות יצחק, בן אברהם, אברהם הוליד יצחק, כתוב, ואריזל כותב, נשמתו של יצחק, בהתחלה הייתה נשמה שבאה מהצד הנקבי, נוקבה. נוקבה לא יכול להוליד. את שאלו אותי מה זה? אבל הנשמה, הנשמה זה לא הגוף, זה משהו הרבה יותר גבוה, לא יכול להוליד. כאשר פרחה נשמתו בעקדה, הרי שלוש שנים לא רואים איפה יצחק נמצא. כתוב שאתה עקדה, ואברהם ויבוא אברהם אל נעריו, מי? ישמעאל ואליעזר, ויחו יחדיו באר שבע, נו איפה יצחק? הוא לא מופיע שם. הוא מופיע בסוף כשאליעזר בא עם רבקה, כתוב יצחק בא. בו באר לחי רואי והוא יושב בארץ הנגב, מאיפה הוא בא? בגן עדן הוא בא. בגן עדן הוא בא, ואז הוא התגלה שלוש שנים, הוא היה בגן עדן, ספון שם, ולא מתורה עם מלאכים ועם גדולי עולם. זה יצחק אבינו. אז הוא בא, ורק אחרי העקדה יצחק יכול להוליד. לפני זה הוא לא יכול להוליד. מה קרה בעקדה שזה הפך אותו למוליד? תכף נראה. אבל בעקדה קרה משהו, היה אירוע בעקדה, שבעקבות האירוע הזה, שאברהם שותף לאירוע הזה, יצחק יכול להוליד. לפני זה יצחק לא יכול להוליד. זה הרעיון. אז ככתוב, נשמתו של יצחק, זה הרי הקדוש. הייתה נשמה שנקבה, וכאשר פרחה נשמתו בעקדה, הוא קיבל לאחר מכן נשמה של דוחרה, שפרחה נשמתו וקיבל נשמה של זכר. זה אחרי העקדה. גם אצל אברהם אבינו ראינו שאברהם לא יכול להוליד, רק אחרי ברית מילה. כתוב אצל אברהם אבינו, אחת המעלות שאברהם הגיע אליה על ידי מצוות המילה שנעשה ראוי להוליד, לא את ישמעאל, את יצחק. ישמעאל להוליד לפני הברית. הרי הוא ישמעאל עשו ברית מילה באותו יום. ישמעאל בן 13 ואברהם בן 100 שנה. אבל את יצחק, את המשך העולם, אי אפשר להוליד אם אין ברית מילה. ורק אחרי שהוא עשה ברית מילה, יצחק נולד. אז זאת אומרת, אצל האבות צריך להיות פעולה מסוימת שבלעדיה אי אפשר להמשיך את החיים. זה ברור, כן? אצל רבקה, אם היא לא הייתה מתפללת, היא בפינה ויצחק בפינה, לא הייתה מביאה ילדים לעולם. למה? למה העולם עד אברהם אבינו, עד שרה, העולם היה מלא לידות, ויולד בנים ובנות, ויולד בנים, בלי סוף לידות. מגיע אברהם משרה, ושרה עקרה אין לה ולד. מה קרה? איפה שמתחילות שנות תורה אין לה ולד? כן. הרעיון צריך להתפלל לשם. השם רוצה שאתה צדיק יתפלל כדי שהתפילה תעבוד. אז צריך משהו, צריך תפילה. והתפילה שנלמדת כדי להביא לעולם, זה התפילה של חנה, משם לומדים את זה, אבל זה לא השיעור. בכל אופן, דבר נוסף, נקודה שנייה, למה מכל הניסיון העשיר שיש לנו בעקדה, אנחנו מכירים את העקדה, כל אחד מאיתנו לפי הגיל שלו, אומרים עקדת יצחק. למה לא קשירת יצחק? מה זה עקדה? הוא קשר אותו. או שחיטת יצחק. למה עקדת יצחק? מה זה עקדה? מה ההבדל בין עקדה לבין קשירה? זה דבר מדהים שאני שמעתי השבוע, זה פשוט מדהים, כן. אז למה עקדה לא קשירה? ודבר שני, למה לא תקרא לאירוע הזה, לא עקדה יצחק, תקרא לו, כתבתי אמונה יצחק בהשם. הקדוש ברוך הוא על קידוש השם. למה לדבר השני, לקשור, לעקוד לקשור? למה? אבל למה עקדה? למה לא תגיד קשירת יצחק? אז ככה, איך שוחטים בהמה? נשמע אמרה, היום ילדים לא יודעים מה זה, הוא לא יודע מה זה לשחוט בהמה, הוא לא ראה את זה, הוא לא השם, לא יודע אם אתה ראית. כן. מה עושים? קושרים את שתי הידיים ואת שתי הרגליים, יושב מישהו על הצוואר של השור, והשוחט. מים? כן, ושוחט. זה קשירה, אבל זה לא עקדה. זה לא עקדה. עקדה, לוקחים יד ורגל, קושרים. יד ורגל, קושרים. ואז שוחטים. זה עקדה. זה עקדה, תמיד זה הבדל עצום. תימנים. שחיטה בכבשים?
יד ורגל, יד ורגל. אז התימנים היחידים שמבינים מה יצחק נוסע למזבח. יפה. לא שמתי לב, אבל אם אתה אומר לי, אני מאמין לך, כי אני ראיתי המון שחיתות. אבל השחיתה הרגילה זה קושים יד. כשאתה רוצה למישהו בצוהר, קושר עוד שתי ידיים ואת שתי הרגליים. אתה לא עושה יד ורגל. אז אם אתה אומר תימנים, התימנים כאלה הבינו את הרעיון שאני אומר עכשיו. את הרעיון שצריך לקשור יד ורגל, למה יד ורגל? אבל זה מעניין הדבר הזה, יד ורגל. אז יצחק, אברהם קושר, עוקד את יצחק יד ורגל, יד ורגל, והוא לא שומע טוב, אז הוא שם לו, אל תיגע בילד, כן? עזוב אותו, אל תיגע בו, זה בסדר, אני יודע שאתה מאמין בהשם. צריך להבין למה אברהם עוקד את יצחק ולא קושר אותו. למה אתה עוקד אותו? מה קרה? תקשור, כמו שאומר. זאת שאלה שתנענה עליה בהמשך, אבל אלה שאלות שאני זורק אותם עכשיו, כדי שנוכל אחר כך לדעת על מה אנחנו עונים. עכשיו, כדי להבין את זה, צריך לקחת עוד מסר, עוד משהו. מסכת סוטה. כתוב, כשבאו לקבור את יעקב, מערת המכפלה, שם בפרשת ויחי, עשיו היה שם. עשיו היה שם, ועם כל הצבא שלו, צבא של שודדים ופושעים, והוא רוצה למנוע את הקבורה של יעקב. הוא אומר פשוט, סליחה, לאה קבורה כבר באחד הקברים, שמיועדים לבנים של יצחק, ואני השני, מה פתאום, מה פתאום יעקב? אם הוא שם לי כלי אשתו, אז הוא שבאותי לקבל. למה לא קברו אותו מותו? כן, רגע, כן. אז הטענה שלו לכאורה נשמעת טוב, יעקב ועשיו, שניהם צריכים להיקבר, יעקב ויתרת על הקבר לטובת אליה, אין בעיה, בסדר, עכשיו אני צריך לקבל את זה. הוא לא נותן להם לקבור, חבר'ה, אני צריך. אומרים לו, תשמע, דוד עשיו, כל השבטים, וואי, יהודה שמעון. דוד עשיו, תקשיב, אתה מכרת את הבחורה שלך ליעקב, ואם מכרת, אתה לא שייך לתמונה בכלל. אין, שום עורך דין, אתה לא יכול, לא יכול לייצג אותך. הוא אומר, לא חתם, תביאו את השטר הזה, איפה השטר הזה? אמרו, אין בעיה. שאלו את נפתלי, נפתלי היה לשלוחה, רץ, והיה לו ריצה טובה, הלך והביא מארץ כנען את השטר. בינתיים היה שם עוד בחור, הבן של דן, קוראים לו חושים, חושים בן דן, הוא היה עיוור. לא שומע, סליחה, לא שומע. הוא רואה את הבלבול, הולכים, רצים, הוא רואה את עשיו, אז הוא שואל, מה קרה? הוא לא שומע, אומר, מה קרה? למה? למה לא קוראים צבא? אומרים לו, בשפת הסימנים כנראה, מי שעכשיו ידע, בשפת הסימנים, דוד עשיו רוצה שהקבר הזה יישאר בשבילו, מה? אז איפה כולם הלכו להביא את התעודת המכירה? מה, ועד שנפתלי יבוא, סבא יישאר בביזיון, לא קבור, בחוץ, בשום פנים באופן לא. חושים בן דן בא, הטיס את הראש שלו, וכתוב שהראש של עשיו נפל לידיים של יצחק והעיניים של עשיו נפלו לרגליים של יעקב. מעניין, מדרש, כן? כתוב, הגמרא מבארת, הראש של עשיו התגלגל לתוך ידי יצחק, עוד פעם ידיים, אמרתי, ידיים, הידיים ידי עשיו, כן? כן? והעיניים של עשיו, כשהוא היכה אותו, העיניים יצאו מהחורים שלהם ונפלו למרגלות מיטתו של יעקב. אז עיניים, תתחיל לראות, עשיו, לא ראית במציאות מה צריך להיות, לא ראית שצריך שיהיה יד ורגל, אתה הבנת שצריך שיהיה רק ידיים, אז תבין, העיניים שלך שלא ראו, מתגלות אותו לאן למיטתו של יעקב, ותלמד מיעקב מה תפקיד העיניים, לראות נכון, שידיים זה ידיים, וראש זה ראש, ורגליים זה רגליים, עשיו לא ידע, עדיף זה מה שקרה. אז כתוב, יעקב פקח את עיניו, אני לא מבין מה זה, הוא נפטר כבר, אבל מצד שני כתוב יעקב אבינו לא מת, לא מת, כן? אבל זה לא לא מת, הוא מת, כתוב שחטו אותו הרופאים וזה, הוא מת. יעקב פקח את עיניו והסתכל בעיני עשיו, עיני בעינה כמו שאומרים ביידיש, כן? והייך, ובכך התקיימה ההבטחה שבפסוק בספר תהילים, ישמח צדיק יחזה נקם, פעמיו ירחץ בדם הרשע. אז זה גמרא מסכת סוטה, מפה לומדים דבר פשוט. למה חושים בן דם הוא זה בן דן הוא זה שעורג את עשיו? מה קרה? הוא לא שומע. אז למה הוא? אתה יודע, הרי כל יהודה יכל לקלף אותו בקלות, יהודה חזק, וראובן לא חסר לו, וגד לא חסר לו. למה חושים בן דן, האיש החירש, הוא זה שצריך להרוג את עשיו? זה קשור למה שאמרתי קודם. ועדיין מדי עשיו, חיצוניות, ואין שום פנימיות אצל עשיו, אבל זה קשור אחד לשני. זאת שאלה. למה הראש מתגלגל לאדם של עשיו, של יצחק? שאלה, הראש של עשיו מתגלגל דם של עשיו, של יצחק. ולמה העיניים של עשיו נופלות על הרגליים של יעקב, גם זאת שאלה, ולמה חושים בן דם. ככה, יש לעשיו סולם ערכים שאנחנו לומדים מעשיו רק. איזה סולם ערכים? כתוב, ויגדלו הנערים, עד שהם לא גדלו שניהם יהיו אותו דבר. תאומים, הולכים מעד לבית המדרש, ולומדים גמרא, ולומדים מורי והכל. אומר רש"ר הירש, מישהו שם רפאל הירש,
טעה יצחק בחינוך הבנים, עשיו יעקב. הוא שלח את שניהם מגיל 5 לאותו מורי. אבל זה לא נכון. יעקב מתאים ללמוד בישיבה, עשיו לא מתאים לו בישיבה. הוא מתאים לו בצבע מקצועי. חרטות, נגרות, מסגרות. הוא לא מתאים ללמוד תורה. הוא לא בנוי לזה. אבל שמת את שניהם, ואז מה קרה? והגדלו הנערים. מה זה קלט מהחינוך שהוא קיבל? מה זה קלט? עשיו היה איש יודע, אתה הייתי שדה. משהו מכיר, הוא מכיר את הצד החיצוני של ההרג, צייד, ההרג, ויעקב איש תם שבע עולים, אבל אם רשרין שלו היה אומר את זה, מי מעיז להגיד? מי מעיז להגיד שיצחק טעה בחינוך הבנים? רשרין מסוגל להגיד, גדול ישראל לפני 300 שנה, הוא אומר, יצחק טעה בחינוך הבנים. ויהב יצחק את עשיו כי צייד בביו, הוא עוד אוהב אותו. ולביקה אוהב את יעקב, איך יצחק אוהב את עשיו? הוא רואה שהוא רוצה, הוא גונב, אנס נערה בטובה ביום הכיפורים. מה הוא לא עשה? אתה רואה אותו? אומרים כן, ויהב יצחק את עשיו כציד בפיו, לא שהוא נותן לו ציד. ציד, יש לי מה לתת. יצחק בעתיד לבוא שעם ישראל יעשו עבירות ויצחקו לצאת לגלות, יהיה ליצחק מה להגיד לבורא עולם, ציד, יהיה לו צדה להגיד לבורא עולם. מה אתה רוצה להגלות אותם? אני היה לי את עשיו ושתקתי וויתרתי. עשיו מי לנו רע יותר מעשיו? אז אתה, על עם ישראל, אתה לא תמחל להם? צייד בפים. לכן עשיו, יצחק אוהב את עשיו. אני אוהב אותו, אני אוהב אותו למה? כדי שהשם בעתיד לבוא, יאהב את עם ישראל למרות שהם עשו עבירות. אז צייד בפים של יצחק, לא של עשיו. ככה במסברים הפרשנים. ורבקה אוהבת את יעקב, לא צריך סיבה למה. רבקה אוהבת, לא כתוב למה היא אוהבת את יעקב. היא אוהבת אותו. איך אפשר לא לאהוב אותו? ילד טוב, שער חלק, חמוד, בלי שיער, בלי ילד, איך אומרים, תבעורו. חבל לזמן, מה צריך יותר מזה? אז ראינו, שאלנו כמה שאלות, בואו נראה אפשר לענות עליהן. עשיו היה איש שהיה אפשר להתפעל ממנו. כתוב, אם חשבת לרגע שעשיו היה איש מכוער, ואיש מפחיד, ואיש שד, זה לא נכון. איש צעיר, הכוונה היא שההתנהגות שלו הייתה התנהגות שנובעת מחייתיות. הוא לא היה צעיר. יכול להיות שהיה נוסע קצת מיעקב, עובדה שהוא לקח את בלבוש של נמרוד, אבל הוא לא היה מכוער בכלל, הוא לא היה מפחיד בכלל. כתוב בגמרא מדרש שוחר תום, שהיה קלסתר פניו של עשיו דומה לאביו יצחק. אם הוא היה מכוער ומפחיד, הוא לא היה דומה ליצחק, והמדרש אומר לי, הוא דומה ליצחק, הוא מזכיר את יצחק. כמו שלוט מזכיר את אברהם, כמו שאליעזר מזכיר את אברהם, עשיו מזכיר, לא יעקב, עשיו מזכיר את יצחק. אז בוא ננוח רגע. זה שלמדנו שעשיו היה רשע, והיה, זה לא כתוב בשום מקום. בתורה זה לא כתוב. בתורה לא כתוב שעשיו רוצח. בתורה לא כתוב שהיה אונס. זה המדרש אומר, לא אומר, המדרש זה מדרש. במדרש, בתורה זה לא כתוב. אם אתה לא כותב, תקרא, תחשוב טוב מה אתה אומר. כי זכויות לעשיו היו זכויות. אי אפשר לקחת ממנו את זכויות. זה שיעקב עושה את מה שהוא עושה לו, ולוקח לו את הבכורה, אם הוא היה איש כזה באמת, הוא היה צריך לקחת מבוטה ומחסל את יעקב. הוא לא עושה את זה. יקרבוי מאבל אבי, לא עכשיו, אני סבלני, יש אבא, אני מכבד את האבא, אני לא אעיז לעשות שאבא עוד בחיים. אני אחכה לאט לאט. האחים לא אמרו את זה על יוסף. מכרו אותו, רצו גם להרוג אותו, אבל יעקב חי, לא משנה להם. זאת אומרת, עשיו במבחן המציאות, היה קצת יותר מבני יעקב, בבחינה זאת, של כיבוד אב. כיבוד אב, זה קשה מאוד להגיד את זה. כשקראתי את זה, אמרתי איך אני אגיד להם את זה, אבל הרב יעקב מידן אומר את זה. ראש ישיבה גדול בחברון, לא פשוט. הוא אומר, ההשוואה לא מתקרבת בכלל. עשיו יכולים לקחת קורס השבטים אצל עשיו, איך אפשר להיות סבלני וסובלני ולא לפגוע? הוא יכל להרוג. עשיו, כשאבא שלו שולח את יעקב לחרן, יכול לפגוש אותו במצב להרוג אותו, לא עושה את זה. אליפז עושה את זה על דעת עצמו, אבל עשיו לא עושה את זה. אדמוני, איש שיער, אבל יש לו נתונים שזה. דבר שני, אנחנו מכירים עוד אדם ביהדות שהוא, איך אומרים, מילאנו גדול כמו דוד המלך, כן? ודוד המלך, כתוב עליו שהוא היה דומה מאוד לעשיו. מפחיד שאני אומר לו, מדרש. שניהם אדמונים, נכון? כתוב הוא אדמוני מפרי עיניים, גם עשיו כתוב אדמוני, אותו דבר. שניהם לוחמים, נוקשים ומראי נפש. כתוב שעל דוד, ואביך מר נפש מאוד, הוא יבוא, יכול להרוס ולהרוג בלי סוף. זה דוד. עשיו אותו דבר. עשיו נלחם את מלחמותיו של יצחק, ונלחם בכל מלכי כנען להציל את יצחק אביו. פלישתים פחדו מיצחק, לא מיצחק, יצחק כבשת מימה, הוא לא עשה כלום. פחדו מהאיש שמגן עליו. אותו עשיו שיודע להילחם, פחדו. אז הם כבר דומים.
שניהם מניפים את החרב, גם דוד וגם עשיו, כן? על הגבול של מותר או לא מותר. איפה רואים את זה? עשיו, דוד משיב את חרבו כשהוא רואה את שאול במערה ולא עושה לו כלום. מניף את החרב על שאול, שרודף אחריו, אמר, אני לא אגע במלך ישראל במשיח השם, אבל הוא מניף את החרב. גם עשיו מניף את החרב, על מי? על יעקב שרוצה לקחת בחורה והוא לא מוריד את החרב. הוא זוכה לברכה ועל חרבך תחיה, בגלל שלא הורדת את החרב על אחיך יעקב. יש דמיון ביניהם. אבל מה ההבדל? ההבדל הוא חרב של מצווה וחרב של רציחה. אצל דוד זה חרב של מצווה, כדי להציל את עם ישראל, כדי להיות מלך כמו ששמואל הבטיע, אז הוא לא מניף את החרב והורג אותו. אבל אצל עשיו זה חרב של רציחה, וזה הבדל עצום. זה גבול דק יש בין שני הדברים, אתה יודע שאם אדם לא מבחין בהבדל הדק של עשיו האדמוני לדוד המלך, שהוא גם כן היה זה, זה כובש תצרו מסיבה זאת, וזה כובש תצרו מסיבה אחרת. אבל הסיבות שונות, אבל אותה פעולה, כמו שעשיו לא בדיוק, אוי ואבוי. כן, זה נכון, עשיו ויעקב זה שני דברים נפרדים, אבל תראו את העניין של איך המדרש... מצאנו גם שעשיו מקבל ברכה מאבא שלו, סליחה רגע, יעקב נכנס, אחרי שעשיו, לפני שעשיו נכנס, כתוב, וירח את ריח בגדיו, ויאמר, ראה ריח בני כריח שדה אשר ברכו השם. איפה יעקב היה? עם העזים. הוא הביא שנגדי העזים. העזים יש להם את הריח הכי מסריח שיש בבהמות. העזים. על איזה ריח אתה מדבר, יצחק? זה ריח? אני זוכר כילד. כשאתה שלי היה שוחק עזים, קודם כל לא אוכל את זה. הריח, אתה לא יכול לעמוד שם. שור, פרה, עזים? אז מה? כריח זה גן עדן, אומרים כן. נכנסה עם יעקב גן עדן. הוא ראה את גן עדן פתוחה לפניו, גן עדן כשנכנסת, אין עזים ואין כלום, יש ריח אדיר, כן? אז למה תריח בגדיו? למה תריח את הידיים שלו? למה את הבגדים? הוא אומר שבגד מכסה על בגידה. את מה אנחנו מכסים בבגדים? את אותם איברים שאנחנו לא רוצים שיראו אותם. איברי התאווה, נכון? חלק הבגד זה עושה פעולה הפוכה של בגידה. לא, אני לא בגדתי, אני מכוסה. עכשיו, כשיש לך בגד, זה אחד. כשיש לך מעיל, אתה מכסה על מעילה שמעלת באשתך, וזה זה גם כן באותו עניין. וכשאתה רוצה שבכלל לא ידעו שאתה קשור לזה, אתה שם חליפה. זה לא אני, זה מישהו אחר. חליפה. אז הבגדים הם סמל למה? להסתרת הדבר הלא טוב. אומרים, כשהשם אומר לאדם הראשון, מי יגיד לך כי העולם מה אתה? זה ברור לב מה, סליחה, מה אתה? מה אתה שואל מי יגיד לך, מה אני טיפש? אני רואה שאני אשתי בלי בגדים. מה זה, מי צריך להגיד לי שאני בלי בגדים? אני בלי מכנסיים, בלי חוצה, מה זה מי יגיד לך? אדם, הוא היה האדם הראשון. מי סיפר לך שאותו עבר, אותם עברים, הם שצריכים לחסות, אולי את האוזניים צריכים לחסות? עוד לא היה, אנשים לא ידעו מה זה. עוד לא היו ילדים לעולם בכלל, זה אדם הראשון. מי אמר לך שהעברים האלה הם העברים שהם התאבות, מרכז התאבות של האדם ואותם צריך לחסות? מי הגיד לך כעירום אתה וגילה לך? חתם את הדעת. עכשיו, את הדעת לימד אותך שהעבר הזה הוא עבר שמסביע אולי מראים הוא סביע, זה עבר צריך לחסות אותו. אז זה העניין, עברי התאבה. וירח את ריח בגדיו, אומר המדרש, אל תקרא בגדיו אלא בוגדיו. סליחה, הגמרא גמרא חמודה וטובה, אני אוהב אותך גמרא, אבל כתוב בגדיו, אל תקרא. מה זה אל תקרא? כתוב בגדיו. יש עוד פסוק דומה. אל תקרא בנייך אלא בנייך. כתוב על בנייך. מה זה אל תקרא? מה זה אל תקרא? תביא לי ניירות. אל תקרא בנייך אלא בנייך. יש פה רעיון. חז"ל אומרים, נכון כתוב בנייך, אבל חז"ל מתכוונים להגיד שבתוך הרעיון הזה של... עמד. שבתוך הרעיון הזה של בנייך, בתוך הרעיון של בנייך, מתחבא עוד משהו, בונייך. אם אתה תזלזל בבן שלך, ואתה תמיד לא תחשיב אותו, ואתה לא מבין, ואתה לא יודע, ואתה קטן, דע לך שכשהוא יגדל, לא יהיה מי שיחליף אותך. הוא הבונה שלך, ממנו אתה נבנה. אל תקרא בנייך, אלא בונייך. אם אתה תראה בו הקבלן שממשיך אותך אחרי שאתה לא תהיה פה, אתה תכבד אותו. אל תקרא בנייך, אל תזלזל בו, נכון שהוא הבן שלך, הוא לא פחות ממך. גם אם הוא לא מבין עכשיו, גם אם הוא לא מבין כל כך, לא יודע, אל תזלזל בו, מכיוון שאם אתה תזלזל בו, כשהוא יגדל הוא לא יתחשב בך. הוא לי פעם אחת, אבא ובן הלכו בדרך, והאבא מסביר לבן, והבן שואל את האבא, אבא מה זה? לא,
האמת לא יודע, אני אברר. הולכים עוד קצת, אבא, מה זה? תשמע, אני לא, אני אבדוק את זה, אני אגיד לך. כן, ככה, לא, אני לא אפילו על שאלה אחת. אחר כך הבן אומר, אבא, תגיד לי, אם קשה לך שאני שואל, אני לא אשאל. אומר, לא בני, אם לא תשאל, איך תדע? אתה ממני לא אמרת לא, אבל זה לא כלום, איך תדע? אז זה העניין, צריך להבין שהבן הוא ההמשך, אל תקרא בנכי לבונך. כאן, אצלך בגדיו, אל תקרא בגדיו אלא בוגדיו. אומרת הגמרא שזה יעקב, ונכתרה בגדיו. למרות שיעקב היה אי צדיק, אבל מיעקב יצאו בעתיד לבוא אנשים רשעים. אז אל תקרא בגדיו אלא בוגדיו, שמה? להם גם כן יש ריח טוב כמו גן עדן. נכון שיעקב נכנסה טוב גן עדן, אבל תמין, בעתיד לבוא יהיו אנשים רשעים בעם ישראל, שלמרות רשעותם, יש בהם תורה ויש בהם מעשים טובים. כתוב על ריש לקיש, שהוא היה מלא מצוות כרימון. ריש לקיש, הוא היה עברן, הוא היה ראש השודדים. ראש השודדים, כתוב שהוא היה חדר בנייה ריש לקיש. אומר מדרש, אל תקרא בגדיו אלא בוגדיו. נכון שהבגדים הם אלה שמכסים את התאווה, אבל תבין שבתוך התאווה הזאת, יש תאווה לרצות להיות יד בורא העולם. מי אלה שני הבוגדים האלה? מסופר בבית שני, היו שני אנשים, אחד מהם נקרא, כאילו, דבר אחר אומרת הגמרא, וירח את ריח בגדם, כגון יוסף משיטה ויקום איש צרורות. היו שני פושעים בעם ישראל, יוסף משיטה ויקום איש צרורות, ששניהם חזרו בתשובה, היו פושעים שאין כדוגמתם. עליהם מתכוונת הגמרא, אל תקרא בגדם אלא בוגדם. הבוגדים האלה יחזרו בתשובה, איפה רואים? יוסף משיטה, בשעה האויבים רצו להיכנס לבית המקדש, להר הבית, אמרו, למה לנו להסתכן? אולי זה רעל, תן לו לשלוט, אם הוא ימות, נסה אותו. תכניס את אחד משלם בבית המקדש. אם הוא יצא בשלום, גם אנחנו ניכנס. להיכנס לבית המקדש זה לקחת את הנורה, לקחת את הפרוכת, לקחת הכל מזהב. לקחו את יוסף משיטה, אמרו, הוא יהודי רשע, הוא ייכנס, מה אכפת לו? הבטיעו לו הבטחות, כן? כתוב שאמרו לו, כנס, מה שאתה מוציא, שלך. הם רצו לבדוק מקרה לו משהו. נכנס והוציא נורה של זהב. נורה של זהב, שהכהן הגדול מדליק אותה כל יום. ראו אותה, אמרו, וואו, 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 זה משהו שאי אפשר להשאיר. יוסף משיטה פושע. תקשיב, יוסף, תשאיר את זה אצלנו. כנס עוד פעם. טוב, ואנחנו נפתח. זה לך פרסים נוספים. מה? אתה תקבל הנחה במיסים, אתה תקבל הנחה בהמון דברים. אמר, בשום פנים ואיפה, אני לא מוכן. אמר, פעם אחת הכעסתי את אלוהי. אני לא חסטור. אני לא נכנס, אמרו, אם ככה אתה צריך למות. אז כתוב, נסרו את בשרו בחמור של חרשים, והיה צובח ואומר, אוי לי שהכעסתי לבורי, זה יוסף משיטה. על זה כתוב, את קראת בגדיו אלא בוגדיו. הבוגד הגדול הזה, כשהוא ראה שהוא עשה משהו לא טוב, אני לא נכנס פעם שנייה. בוגדיו, גם הבוגדים יש בהם אותו, זה אחד. השני זה יקום איש צרורות, הוא היה בן אחותו של מי? של רבי יוסף בן יועזר, אחד מהזוגות. שכתוב בפרקי אבות, יוסף בן יועזר, יוסף איש יהור, איש ירושלים, אומר, יוסף בן יועזר, כתוב שהוא היה לוחם על הסוף בשבת, הוא היה פושע, בן אחותו, פושע, לוחם על הסוף בשבת, והיה לו צלב, שהמלך אמר לו, לך קח את יוסף בן יועזר, דוד שלך, ותצלב אותו, למה? כי הוא עושה נגיד המלכות, אז היה לו את הצלב, הוא על הסוף לוחם וזה, הוא פוגש את דוד שלו, יוסף בן יועזר, אומר לו, תראה איזה סוס, האדון שלי הביא לי, סוס מפואר, ערבי, סוס מיוחד, ואיזה חמור מסכן יש לך? זה מה שהאדון שלך הביא לך? חמור כזה מסכן צולע ובלי זנב? תראה את ההבדל בינינו, עזוב אותך, בוא תהיה כמוני. שימו לב. אמר לו, חמי סוסי דאר כבמרי וחמי סוסך דאר כבחמרך. אמר לו, יוסף בן יועזר לבן אחותו, אם ככה למחיסיו, אם אתה שאתה מחית בורון מקבל סוס כזה יפה, אז קל וחומר לא עושה רצונו. אני אקבל בעתיד סוס הרבה יותר מהסוס שלך, אני בטוח. אמונה חזקה, כך הוא אומר לבן אחותו. מה, אתה עכשיו מסתכל, בעתיד לבוא אני אהיה על סוס מפואר ואתה תהיה זה. כתוב, אמר לו, תגיד לי, דוד, מישהו עשה את רצונו של בורא העולם יותר ממך? אין אדם בדור שלנו שעשה יותר ממך מה שבורא העולם רוצה. ובכל זאת, מה קיבלת? אמר לו, אם כך לא עושה רצונו, קל וחומר למכעיסיו. זה השני, יקום יצרונות, בעל שניהם כתוב, אל תקרא בגדיו אלא בוגדיו. זה הרעיון של יעקב. יעקב נכון, יעקב הוא השתמש באוהלים, אבל ממנו מבשרת לנו התורה, יצאו בוגדים. אין מה לעשות, בני אדם. אבל הבוגדים האלה, אם קצת תזיז אותם, יחזרו בתשובה. לכן אומרים, כל יהודי שנכנס לבית כנסת, לא משנה מה העבר שלו, מאיפה הוא בא, מה הרקע שלו, קבל אותו.
קבל אותו. אנחנו אומרים ביום כיפור, אם אתה לא תגיד להתפלל עם העבריינים, אל תיכנס לבית כנסת, תתפלל בחוץ. אם אדם לא מבין שביום כיפור גם העבריינים צריכים להיכנס, או בעיקר העבריינים, למה? אל תקרא בגדיו אלא בוגדיו. מאלה יצא תורה. אנחנו יודעים טוב מאוד שתורה יצאה מהמון המון יהודים ש... חזרו בשאלה, חזרו בתשובה אחר כך, כן? מהגויים יצאו גדולו, מהגויים יצאו גדולו לישראל. שמע באבטליון, יצא מהגויים, כן? רבי עקיבא יצא מהגויים. אז זה בוגדיו, תקריא בגדיו אלא בוגדיו, זה הרעיון. בכל אופן, נחזור לעשיו ואני אסגור את התמונה. אז מה זה גבורה? אמרנו שיצחק זה מידת הגבורה. גבורה זה היכולת לעשות ולהילחם ולעבוד את בורא העולם ולהתגבר. יצחק על החפר בעירות, זה גבורה, כן? המוכן למסור את נפשו על המזבח, זה גבורה. אבל זה לא גבורה, אברהם זה גבורה. אברהם לוקח את יצחק, אברהם איש החסד, איש הרחמים, איש שכל כולו חסד, לוקח את הבן שנולד לו למאה שנה, ולוקח אותו לאן לשחוט אותו. זה לא חסד, בכלל לא, זה גבורה. הפוך, יצחק, שהוא איש הגבורה, שעושה ומתגבר וזה וזה, לא מוותר, הוא זה שמוריד את הראש, נכנע ועולה להישחט. מה קרה? איש החסד עבר להיות איש גבורה, ואיש הגבורה עבר להיות איש חסד. מה זה? אומרים, זה הרעיון. אברהם הכניס למידה שלו, בחוץ מהמידת החסד, את מידת הגבורה של יצחק, ויצחק הכניס למידה שלו הגבורה את מידת החסד של אברהם. שניהם עלו על המזבח, כששניהם יש להם את שתי המידות. את מה? את הגבורה שזה היד בידי עשיו, ואת מידת החסד, מה? וידו חסד בעקב עשיו, מה זה עקב? עקב זה המקום הכי נמוך באדם. זה המקום שכשאדם מדבר על זה, זה התבטלות. אני, איך אומרים, אני אשכח את הרגליים, כשמישהו אומר, אני אשכח את הרגליים, מה זה? אני מוכן להתבטל לפניך. העקב זה הצד הכי נמוך. אם אדם יודע שלא מספיק להיות גבורה, אלא לדעת שכל מה שיש לי, זה לא שלי, אני עקב, אני כלום. זה הכל בורא עולם. ילדים, משפחה, בית, מכונית, הכל, זה לא אני. נכון שיש לי מידת הגבורה, אבל לא מה שאני עשיתי. יש אנשים שאתה רואה אותו, עושה, מי עשה את כל זה? אני, הם לא אני מי יעשה. זה מידת הגבורה כמו עשיו, בלי מידת החסד, בלי העקב. אבל כשאתה רואה אדם שהוא יראה שמיים, מי עשה את זה? לא, כולם, שמנו ידיים, כולם, ביחד עשינו, ביחד עשינו. זה שילוב של מידת הגבורה ומידת החסד. זה עשיו לא היה לו. עשיו לא רק מידת הגבורה, זה מה שהיה לו כמו אבא שלו. איש צייד, איש שדה, כן, עשיו, עשוי, כמו אבא שלו. אבל אבא שלו היה עוד משהו, מידת החסד. זה העניין. לכן, אברהם אומר לי, ליצחק, תשמע, יצחק בני, אתה עכשיו עולה למזבח. אם אתה, אני יודע שאחרי העקדה אתה תוכל להביא ילדים לעולם. איך? יבוא יצחק אחר. אבל אם אתה מניק שולך יד ויד, רגל ורגל, לא יצא... יעקב התפארת, שהוא שילוב של יד ורגל. לא. אני צריך לקשור לך יד ורגל. למה? שמידת הגבורה ומידת החסד יהיו ביחד. ואז אתה יכול להוליד את יעקב, שהוא מידת התפארת, שהוא שילוב של שניהם. לכן הוא קושר אותו, לכן הוא עוקד אותו ולא קושר אותו. בסדר? כי מקשירה לא יוצא חיבור בין יד לרגל. בין יד, בין גבורה לחסד. תפארת תבוא אם קושרים את החסד עם הגבורה, את היד עם הרגל. לכן עוקד אברהם את יצחק ולא קושר אותו. זה הרעיון. יוסף, לגבי עשיו, שהעיניים שלו נפלו לידיים של יעקב והראש נפל לידיים של יצחק, אומרים, מה יחסה לעשיו? את השמיעה. היה לו את הידיים. הוא לא שומע. מה זה אדם שומע? כשאני שומע בקולו של אבא שלי, אני מתבטל. אני מתבטל ידו. אני שומע בקולך, אני עושה את מה שאתה אומר לי. מה זה שומע? אני מתבטל, אני עושה מה שאתה אומר לי. זה בטלה, זה החסד, זה העקב, זה לשמוע. כתוב, וישמע שאול את העם, כך כתוב. מה זה וישמע, ויפקדם בטלאים. אומרת הגמרא, אנשים מביאים את זה, וישמע שאול לשון הכרזה. וישמע כמו ויהיה אסוף. אסף אותם, קיבט אותם. וכתב מלחמה עם פלישתים, איך מקבצים את עם ישראל? תעשו מה שתשמעו בקולי, מה תשמעו בקולי? תתבטלו למה שאני אומר. אם אתם לא תתבטלו, לא תוכלו להגיע לכלום. אז זה וישמע שאול את העם. לכן נעשה ונשמע, עם ישראל לנו נעשה, זה יד, זה גבורה, ונשמע, אנחנו מתבטלים לחברי אומרנו, עושים מה שאתה אומר לנו, זה נשמע. להושים בן דן לא הייתה שמיעה. לא, ולכן הוא זה שאין לו את השמיעה, אין לו את העקב, אין לו את ההתבטלות, יש לו, אבל לא בפיזית.
הוא ילך ויערוג את עשיו שאין לו שמיעה, שיש לו רק ידיים. לכן חומשים מתאים להרוג את עשיו ולא אף אחד אחר. זה הרעיון של עשיו וזה. ולכן כתוב נעשה ונשמע, זה התכונה שעם ישראל עשה, זאת הכרזה לפני מתן תורה. אנחנו נעשה את העשייה ונשמע, אנחנו מוכנים להתבטל לפני בורא עולם, לשמוע, לעשות מה שאתה אומר לנו ולהתבטל. לנו אין דעה בכלל, מה שתגיד לנו אנחנו נעשה. זה הרעיון, להתבטל להוראות שקיבלנו. זה שמיעה וזה התבטלות. מספרים על, תראו מה זה התבטלות, שמלמדים ילדים, ילדים, יכול להיות 10 ילדים, 15 ילדים גם, אם מלמדים אותם שיש התגברות, אתה הולך לישיבה, מלמדים את הילד, אל תוותר, תלך, תאבק, תלמד גמרא. מצד שני, הוא אומר, תתבטל גם. הרב שלך, תכבד אותו. תכבד אותו, זה הרב שלך. חבר שלך שהוא תמיד חכם, תכבד אותו, אל תבטל אותו. זה חשוב, תבטל את עצמך מפניו. אומרים כתוב, יהי ביתך בבית ועד החכמים. איפה? מה אתה עושה שיעורי תורה אצלך בבית? והביא מתאבק בעפר רגליהם. אומרים, אתה לא יכול לעשות שיעור תורה בבית, מה זה מתאבק? אם אתה הולך, אתה עושה אבק. תלך ברגליים, תעשה אבק בעפר רגליהם. והביא שותה בצמא את דבריהם. שותה בצמא את דבריהם, מלך, אתה לא יכול לעשות שיעור בבית, אתה לא יכול לשמור שיעורי תורה. היום בימינו, כן, מה עושים? שומעים קלטות, כן? זה העניין. זה כמה לא תרעמי, אבל יש עוד דבר, הם מתאבק בעפר רגליהם. אתה יכול להיאבק בתלמיד חכם. תגיד לו, אתה לא מסכים איתו, הגמרא אומרת ככה, כבוד הרב, אתה טועה. אז והם מתאבק, אבל אל תשכח להיות בעפר רגליהם. אל תיאבק עם התלמיד חכם כדי להגיד לו, אתה לא יודע ואני יודע. אלא תגיד לו, אתה, כבוד הרב, מצאתי משהו שהוא לא בדיוק כמו שאתה אומר, ותישאר בעפר רגליהם, תישאר שהוא הרב שלך, הוא תמיד חכם, ואתה מתבטל ידו. זה הרעיון להתאבק בעפר רגליהם. לכן מספרים שבית, משפחה, שההורים מחנכים ילדים לגבורה, לעשות ולעשות, תראו, אלה שלא עליכם, לא עלינו, נהרגים בפעולות וזה, אתה רואה אמא, אמא עכשיו קברה את הבן שלה, שנהרג בפיגוע, אנשים שומרי תורה ומצוות, שומרי מסורת, אתה רואה שהיא אומרת, הבן שלי עשה ועשה ועשה, מה? איך את יכולה לדבר בכלל? עכשיו בן שלך, עכשיו קברת אותו. זה הכוח לדעת שיש גבורה ויש גם התבטלות. זה כוח. אז כשמגדלים, יוצאים ילדים כאלה, אומרים שבא מעט אימא, אתה עסוקה. הרבה ילדים, 10 ילדים צריכים להכין סנדוויצ'ים לזה, וזה שומרי בית וכביסות, ולטפל בבעל, לא פשוט. ילדה קטנה בת 5 אומרת לי, אמא, תביא לי פרוסה עם שוקולד. לא אומרת, אין לי זמן ביתי, אני אחר כך לא יכולה. עוד פעם, אמא, בוכה, אמא, פרוסה עם שוקולד, אני לא יכולה, אני עסוקה, עוד שעה אני אכיל לך. תקשיבו, אני בכיתי כשקראתי את זה. נכנסה הילדה לחדר, ילדה בת 5, סגרה את הדלת, אמרה לבורר, בורר, תשמע, אמא שלי לא רוצה להכיל לי פרוסה עם שוקולד. תביא לי את הפרוסה עם שוקולד. האמא שומעת מהחדר שלי ואומרת, אם זאת הילדה שלי, אני אביא לה עכשיו 10 פרוסות שוקולד. זה אומר דבר פשוט, שהילדה מבינה שאם אין מנוס, פונים אליו. זה התבטלות, ילדה בת 5, זה חינכו אותה. זה לא שהיא גאון גדול, חינכו אותה שבורא העולם נותן הכל, הוא השם, הוא נותן הכל. אמא, את לא תביא לי, אני אפיין בורא העולם, אני אגיד לו, הוא ייתן לי, הוא ייתן לי, הוא אבא שלי, הוא ייתן לי. והיא קיבלה, עובדה שהיא קיבלה. זה הרעיון של יד וחסד, של עשיו היה איש יודע ציד, איש שדה, הוא היה איש של גבורה, איש של ידיים, אבל היה חסר עוד מה? את הצד השני של חסד, של התבטלות, של עקב, וידו אוחדת בעקב עשיו. יעקב אומר לו, אחיה יקר, העקב אל תשכח, בלי העקב הידיים שלך לא שוות כלום. העקב משלים, אתה עושה אחד עם השני, וזה לא מצליח. יצחק חשב שאולי הוא ינסה להציל את עשיו. אז הוא אומר לו, שמי, לך תשאו לי ציד, לך תביא לי ציד. למה? תביא לי ציד, זה יד, זה התגברות, זה ידיים, גבורה, ותבוא, אני אתן לך ברכה, שמה? שגם יהיה לך עקב, שגם יהיה לך חסד. הוא הולך מביא לו כלב, כי השטן היה תופס בעל חיים, הצבים, היה בורח הצבים וזה, גם כדי שיעקב הספיק להביא לאבא שלו אוכל. אז מה הוא מביא כלב? לא, מה אתה, אל תביא כלום, אתה מביא לאבא שלך כלב? תביא בהמה טמאה לאבא שלך? אתה מבין שאין סיכוי שמעשיו יצא מישהו שיכול להיות חסד, אין דבר כזה. ואז הוא מברך את יעקב, אומר לו, ממך יצא גם חסד וגם גבורה. ולכן יעקב מתחתן עם שתי נשים. עם רחל שהיא הייתה איש הגבורה, רחל היא מלמטה למעלה, היא כמו יצחק, היא לא מבטרת, אבל לבנים, ואם היא מתענות, זה גבורה.
ולאה שהיא בוכה ואומרת מה אני צריכה להיות עשיו, בוכה והיא היא החסד. אז יעקב צריך שתיים, אחת מול עשיו ואחת מול עצמו שהוא היה איש החסד. ומשם באים שבטי יח, משם באים שניים מתוך כל שבטי ישראל, שאחד מהם חסד ואחד מהם גבורה. זה זבולון ויששכר. בלי זבולון ויששכר אין תורה ואין עם ישראל. זבולון מביא את הצד של הפרנסה, של האוכל, של ה... וישראל מביא את התורה. השילוב של תורה ופרנסה זה השילוב האידיאלי. יד גבורה וגם חסד, עקם. זה יעקב מביא מזבולון ומישראל. מי מביא את זה? ראובן הבן הבכור. הוא מביא דודאים. מהדודאים יוצא הדבר הזה. מהדודאים יוצא גם יוסף, שהוא מזין את כל העולם, והוא גם גבורה וגם חסד. זה בגדול על עשיו. דיברנו על ישמעאל בשבוע שעבר, דיברנו על עשיו בשיעור הזה, וקישרנו את זה ראש חודש כסלו. אנחנו יודעים שהיוונים רצו שיהיה ניתוק בין הלמעלה והלמטה. בעם ישראל אין ניתוק, יש חיבור. אם יש חיבור, אפשר להדליק נר קטן ולגרש המון חושך. וזה הצלה של עם ישראל, שנזכה בעזרת השם להרבה אורות של חנוכה, להרבה אור שיגרש המון חושך. והחושך הזה יבוא לידי ביטוי בסילוק המגפה, בסילוק האויבים. בשלום בעזרת השם, במהרה בימינו, אמן כן יהי רצון. ברוכים תהיו.